תודה. אם האדון היקר הזה לא עוזר לנו, זה לא היה קורה. זה כל הסוד. זה כל הסוד. וואי, אני בשוק, שמעון. תראה, זה ייבוש. איש יקר, עשה לנו מאוד. כל הכבוד, באמת. ממש תודה. שמעון, אני בשוק. תודה רבה רבה. וואי, אחי, אתה אלוף, אלוף. כל האתר מדברים עליכם, אבל תגידי, מה התשובה, כן או לא? כן, זו שאלה. אם היא הייתה אומרת... חסר לך ולא. בואו, תעברו פה. תודה רבה רבה, ממש, אתם אנשים נפלאים. אנשים נפלאים. כולם ידעו על זה. תודה. תראה רמזה לך 10 פעמים במהלך היום. מה רמזה לי? ירדנו עכשיו למטה, אביטל, נהרגתי. שמעון, אתה קונה לי ג'ינס חדש, נעליים. נעליים חדשות איך וארוחה. ירדתם למטה? עכשיו שמעון נמשיקה לידי. אין עליך. מה זה שמעון? איך היא נלחצה? הנה, הנה, הנה. הייתי שלום. בשוק, שמעון, הייתי בשוק. איך תליתם את זה? ומי הכין את זה? צבי, צבי. למה כל האומן האלה? מה יש לו עם המשפחה שלו כל הזמן? איך תלית? אבל איך נתנו לך לצלות את זה? זה כל העניין. שמעון, קצת רגש, מה אתה קר, אחי? שמעון, אני גבר, זה התפקיד ראו שלה. בתמונה שלו שביקשתי נשיא לי? את תנסי לי אביטל. צילמת את זה גם כשאתה מקרוב? כן, בואי תראי. שמעון, אני בשוק. היא לא הבינה, מה? תנסי לי. מה? אתה מצחיק, הוא מצחיק, הוא צריך לקרות את השלט ואז להוריד, אבל היה יפה, אבל היה יפה. אבל מה היא אמרה? הנה מיכל, בדיוק דיברנו על זה. למעלה היא פתאום התחילה להגיד היא לא על נפלה הסוד לסימון. נישואים. אני בשוק, שמעון, הלב שלי. איך אני שמח. אמא שלך ולהסביר לה למה אנחנו לא מתאים לבאולינג? נכון, כל הימים האחרונים, שמעת כל הימים האחרונים שאמרתי לך בכוונה לגיל? זה היה כי ידעתי שכבר שהוא הולך להציע לך, בכוונה הדקתי אותך. אמרת לי מה? להגיד. ומה שירל רמזה לי? שירל כל הזמן רמזה כל לך. המשפחה שלך ידעה מזה? שאלתי שאלה, את יודעת מה אנחנו הולכים לראות במצדה? אז עשתה לי כן, הצעה. שמעון כמעט טרף אותה. בוא, תהיה עכשיו ללכת להביא את השלט. אבל אני לא יודעת. רגע, צריך אישור. וסתם כל הזמן מרחת אותי, תעשי לי יד שאני לא אחשוב. יאללה, לך, לך. תכבד את הערבית. לא, אני רוצה לצלם, אחי. די? רוצה לצלם אותם, אחי. אנחנו הולכים לקחת את השלט, בסדר? תודה. יאללה, בוא. אמרה לו כן, אחי, אמרה לו כן. יהיה בריא לשיח את זה למעלה. מה זה, דפוק? סליחה, איך אני מוציאה את זה כדי לשים את זה פה? זה אמור להיות פה, כן. הנה הקלה המאושרת לעתיד. הלאה, שמקרי. יפולי. מה, אביטל? כמה מילים? איך מקטינים אותה? תלכי, היום נקטנו לך את זה כבר. איך היית איתו? לא, אני לא הייתי. היום ההוא שהתעצבנת עליו? שרבתם? על האוכל וזהו, הוא הלך לחפש לך את הבת. שרבתי איתו, שהוא הגיע הביתה והתקשרת עליו 80,000 פעם. אביטל, שרבתם. כמה מילים לשמעון. אני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם, אתה נסיך שלי. אני בשוק, איך הוא עושה את השלט? את ידעת על זה? ברור. כולנו ידענו. כולנו ידענו מזה. אנחנו בגללכם לא היינו באילת, שתהיה לך ברור. בגללכם... את השלט, היא אומרת לי. אנחנו היינו אמורים להיות באילת הסוף שבוע. אני אומרת לי, תראי את השלט והלב שלי בתחתונים. אז הוא באמת היה לך שלשול. נראה לך? את לא מבינה למה רצנו, כי בדיוק לא שמת שהיינו לבד ברכבם חוץ מכמה אנשים ברכבם. אם הייתם באים יותר מהר, היינו יורדים לבד. כולם כבר פה, סוכו לכם רק. כולנו, מה קרה בוא חבל? נלך לשלט, תצלמו אותו מקרוב. אל תוריד אותו, חכה שנייה. צילמנו כבר שהיינו למטה, אני צילמתי, אני והוא. צילמתם אותו גם מלמטה? צבי לא שם. מיכל, מה? הצעה השנייה שלנו שאנחנו מכירים. בגלל זה צבי אמר שהוא נאבד בדרך, ואתה זרמת נו, ברור. אדי. רק משהו אחד יש לי לומר לך. נו, אנחנו מביאים נו. רק טוב לאנשים. יש דבר כזה שאומר, לא שאם אתה מכיר אנשים והם מתחתנים, נו, לא, צריך להכיר ביניהם, כאילו. שמה? מה? מה? שאם אתה מכיר בין שתי אנשים והם מתחתנים, אז אתה עושה מצווה, לא? שידוך? כן, לא, אבל אנחנו לא עושים שידוך. זה כאילו, גם אותם הם התחתנו. נכון. אבל אתה שם לב... שבועיים שאני כבר מדליק אותך על חתונה בגיל מאוחר. אבל רגע, אתה שם לב שזה קורה לנו לאנשים שאנחנו מכירים אותם קצת זמן? היא כאילו חצי, היא כאילו חצי, חצי וחצי. איזה יופי, איזה איכות.